תהילים פרק כ"ג. מזמור לדוד. אדוני רואי, לא אחסר. בנאות דשא ירבצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישובב, ינחיני במגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא סלמוות, לא אירא רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. תערוך לפני שולחן נגד סורריי, דשנת בשמן ראשי. כוסי רוויה, אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית אדוני לאורך ימים.